כן, שלום לכולם, ולמה שהצטרפתם אליי, אנחנו פה בהדגמה של אתר שנקרא תיירות ונופש בארץ ובעולם. זה מנוע חיפוש חינם לשימוש לפני שאתם יוצאים לאיזשהו טיול כלשהו, לא משנה אם זה בארץ או בעולם, זה חובה להשתמש לפני שעושים כל צעד. אני אומר לכם, זה פשוט מי שלא עושה את זה ולא משתמש בזה, פשוט יוצא לטיול והוא בטוח מפסיד עסקאות שיכולו לחסוך לו המון כסף. אז נכנסים לכתוב איזה טור, נקודה bmcall, נקודה co, נקודה il, שוב פעם, טור, נקודה bmcall, נקודה co, נקודה il, זה הכתובת, מגיעים לכאן, מתחילים פשוט לחפש מה שרוצים. בתור דוגמה, בוא ניקח למשל טבריה, ומקבלים כבר רשימה של תוצאות. אנחנו רוצים את טבריה כמובן, אז טבריה ישראל, 91 מלונות, אני לוחץ על טבריה ישראל. אני בוחר את התאריכים שאני רוצה, למשל היום, עד בואו נניח יום א', דוגמה. ואם אני לא יודע מתי אני רוצה לצאת ואין לי תאריכים, אני יכול לסמן פה איזה תאריך מדויק. ופה אני בוחר מה אני רוצה, שתי מבוגרים בחדר, שלוש מבוגרים, או מה שיש פה כאן שעות נוספות. ומה שנשאר לעשות זה לחוץ על חיפוש. ברגע שאנחנו עושים חיפוש, אני מקבל תוצאות עכשיו של טבריה, ואני פשוט יכול לבחור לי מה שמתאים לי. יש לי פה תמונות של כל מלון או כל מקום שאני רוצה, יש פה מחירים, אני יכול להזמין עכשיו אם אני רוצה, יש פה אפשרויות להשוואת מחירים בין אתרים, אבל זה הדילים הכי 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 כדאיים. למשל סתם מילואים מילון רימונים פה, אני מקבל פה סימון שזה משתלם במיוחד בגלל גם הרייטינג שלו וגם המחיר. אז יש לי כבר המלצה של האתר, יש פה ציונים של רייטינג, ויש פה רשימה פשוט ארוכה של כל הבתי מלון שאני רוצה לבדוק מה משתלם לי. ואני גם יכול להיכנס למלון עצמו ולראות מה יש בו. אני יכול לחוץ על כאן לאונרדו קלאב בטבריה, טוען מלון, אני נכנס פה לתוצאות של הצגה של המלון עם כל התמונות, אני יכול לעבור תמונה תמונה ולראות איך המלון נראה ומה הוא מציע. בקיצור, זה כלי שאפשר להסביר כמה שהוא טוב, בציונים. יש פה פירוט על המלון, ועוד דוגמאות של דברים שפשוט פשוט חובה להשתמש. ומי שלא משתמש בזה, הוא יוצא לטיול בלי להשתמש בזה, הוא פשוט מציל. כי יש פה דברים שחבל לנצל. וכל זה כמובן, שוב פעם אני חוזר, זה חינם. השימוש במנוע חיפוש חינם לא מצריך לכם שום התחייבות לכלום, אתם לא חייבים להזמין מכל דבר, כן, אתם פשוט יכולים להשתמש בזה כדי לקבל את כל הפרטים של מה שאתם צריכים. כמובן שזה רק בארץ הדוגמה שלכם, אבל גם אני יכול לרשום פה דבר אחר. אני רוצה לרשום פה למשל ניו יורק, אז כן, אתם רואים, כבר אני אקבל תוצאות של ניו יורק וכל מה שקשור לניו יורק, אז אני לוחץ פה נגיד ניו יורק, ניו יורק, ארצות הברית, לא צריך תאריכים, אני חושב, אין לי תאריך מדויק, ואני עושה חיפוש. ואז כמובן אני אקבל כל מה שצריך לגבי בתי מלון בניו יורק. הנה, יש לי פה תוצאות עם שמות של בתי מלון, עם מחירים, עם דילים. אז שוב פעם, אני יכול לעשות פה סינון למה שאני רוצה. כלומר, אני רוצה רק עם דירוגים של טוב מאוד, אני רוצה שיש בזה וי-פיי או מה שזה לא יהיה. אז חבר'ה, שוב פעם, זה מנוע חיפוש חינם עם כל מה שאתם צריכים לדעת. שוב פעם אמרתי לכם, זה טור, נקודה bmcall, נקודה co, נקודה il. אל תצאו לשום טיול, לשום נופש, לשום מקום, בלי להשתמש בזה. זה חינם וזה חובה. תודה רבה לכם, ותצליחו, שיהיה לכם טיול מהנה. תודה רבה.